שלום, ברוכים הבאים לערוץ טוב, תודה רבה שבאתם לפה, זה ממש לא מובן מאליו. אז אנחנו היום ממשיכים בסדרה שלנו המתפקחים, יש אצלנו מתפקחים שאוהבים שקוראים למתפקחים, יש כאלה שלא אוהבים, ואת המתפקחת היום לא שאלתי אם היא אוהבת או לא, פשוט קבעתי לעובדה, ותכף נשמע את הסיפור המאוד מעניין שלה. שלום ענת שבי. שלום. תודה רבה שבאת ואת מתארחת אצלנו. תודה אנחנו... רבה שהזמנתי. אנחנו כבר נמשיך בשיחה באמת מאוד מעניינת עם אחת מהיוצרות תוכן היום הבולטות של הקול הציוני החדש ברשתות, ונעשה את זה אבל מיד אחרי החסות. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה ל-600,000 צופים בכל חודש, ל-180,000 מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 אנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח, החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת מידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. אני צופה בערוץ כבר מיום הקמתו. יש שם אנשים חכמים, נבונים, נותנים גם להשתתף, לשאול שאלות. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אותנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי. יכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב. אז חברים, זה ערוץ התוכן היחידי שמתקיים בזכותכם, בעזרתכם. אתם תומכים בו, אתם נותנים לנו את האפשרות, אתם הבוסים שלנו ואתם מאפשרים לנו פה את החופש להגיד מה שאנחנו רוצים. אז אם אתם רוצים עוד פעילות ועוד תוכן ועוד דברים, למטה יש לכם כמה לינקים, כמה אפשרויות. גם בכל תמיכה כזאת אתם מקבלים משהו בתמורה, זה בכלל נהדר ונפלא. אז בואו נתחיל לדבר עם ענת שבי. מה שלומך? תודה שבאת. ברוך השם, תודה רבה. אז ביקשתי שתכתבו למטה יוצרת תוכן, אבל לדעתי זה קצת מצמצם ככה את ההיקף של, הדברים שהספק לעשות. אז בואי תני לנו רגע שאנשים יבינו מאיפה את באה. אוקיי, התחלתי כזמרת שחקנית, עברתי למאחורי הקלעים, עברתי ככה בכל התעשייה כמפיקה, כיוצרת תוכן, ובאיזשהו שלב פתחתי משרד שלי, שנקרא ענת שבי, יזמות תוכן והפקה, והתחלתי לעזור לאנשים להגיע מ-A to Z, זאת אומרת, משלב הרעיון ועד למוצר הסופי. ותוכן זה, זה הפורטה, כשהדיוק מסרים ואיך להביע, איך להגיד, מה הבידול, משלב הרעיון, ובעצם את כל התהליך עד שהוא הופך להיות מוצר סופי, נמכר. וככה קצת name dropping כאילו לאורך השנים, מה הספק לעשות, אני יודע, אחד משרדי המארגנות והקידום, סאברס, באמת מאוד גדול. כן, אז עבדתי בסאברס כמנהלת פיתוח עסקי של הקבוצה, ואחר כך כמנהלת חטיבת המדיה, ומשם החלטתי שאני פותחת את ילדי החלומות, שזה שלושה תקליטורים, אלתרמן, ביאליק ושלונסקי באנימציה תלת ממדית, ככה רצינו להביא משוררי ישראל לילדים. ובתוך העבודה עבדתי בבית הנשיא, עשיתי את פרס ישראל, פרס ירושלים, איך זה? וואו. פרס ירושלים לאחדות ישראל, סליחה. ועבדתי עם משרד של הרנן, הייתי שם מפיקה ראשית ביחד איתו. סליחה, במשרד שלו. אז עברתי ככה בתהליך המון עסקים, עסקים ותוכן, וכתבתי ביחד עם שרון אדם את ההרצאה שלה, ושרון אדם עם השל עומר, ונטלי דדון שעבדנו ביחד על פיתוח עסקי, זאת אומרת, זה תמצית, אבל אני פשוט לא אוהבת, אני פחות אוהבת לדבר על אנשים שעבדתי איתם או שנמצאים בתוך. אבל זה כן חשוב, כי בקונטקסט של מה שאת עושה היום, אז המקום הזה שאת באה איתנו, הרבה פעמים אנשים שבאמת נמצאים פה ואנחנו מדברים איתם על תהליכים שהם עברו, אז דווקא המקום הזה שלצערנו ככה מאוד מאופיין פוליטית ומאופיין מבחינה אמונית, כאילו, ולבוא ממנו למקום הזה, זה תמיד, זה תמיד מעניין, אז לכן חשוב כאילו כן לקבל את הרקע. אבל אני מבין ש מסורת ורקע יהודי כאילו תמיד היה שם איפשהו, נכון? כן, נולדתי בבית מסורתי, יהדותי תמיד בקדמת הבמה.
אבל היה איזשהו שלב שהרגשתי שהיהדות טיפה כפייתית עבורי. אני חושבת שהמסרים שעברו הם היו, באופן שבו הם עברו, תפסו אותי במקום קשוח קצת, ואמרתי שאני רוצה להתרחק מיהדות. ודווקא הלכתי לחפש בזדות דברים. אז למדתי קצת תורת הזן ובודהיזם ואפילו את הברית החדשה. זאת אומרת, רציתי לראות את עולם הרוח, מאיפה הוא מגיע ואיך. וזה היה מקסים ופותח את הלב. אבל באיזשהו שלב הרגשתי שמשהו חסר. ואיכשהו במקרה, שאין מקרה, אז פגשתי את מירי שניאורסון, שבעצם חיברה אותי לרבי ולתורת החסידות, ושם מצאתי את האחיזה המשמעותית ביותר. זאת אומרת, הרבי מלובביץ', כמו לרבים אחרים, הדליק לך את האור הקטן הזה של החסידות. את הניצוץ. את הניצוץ, ומשם בעצם האור הגדול התחיל לרדת. נכון. ומה גילית? מה זה החסידות בשבילך? קודם כל, שהחסידות בפרשנות שלה, היא יודעת להביא את התורה ממקום מאוד שחלטני, עם המון המון ידע, ואני בן אדם שצריך ידע, אני לא יכולה לעבוד על דברים אמורפיים. אני חושבת שהפירוק שלהם, יש תורה יבשה, ויש את התורה הפרקטית, הפנימית, שיש בתוכה כל כך הרבה אורות וידע וכלים, והחיבור לשם פשוט, אני אתן לך דוגמה. כאישה דעתנית מאוד, פמיניזם זה, אתה יודע, זה נר לרגליי, אני אף אחד לא אגיד לי מה לעשות, ואתה יודע, יש איזה דבר כזה, ופתאום גיליתי, אחרי שחשבתי שהתורה היא מאוד מאוד שוביניסטית, שהרבי יותר פמיניסט מכולם. וכשאת מתחברת לעומק של הפמיניזם שלו, אז זה מאפשר לך לצמוח הרבה יותר ולצאת מתוך הגבולות של עצמך. וזה חיבר אותי מאוד, כי זה בעצם הייתה הנקודה שהפרידה אותי מהיהדות. הכפייה, הנשיות הבלתי המקופקפת בפרשנות שלי. אז כשלקחו בתל אביב הפגנות ונשים ככה מאוד ליברליות באו ואמרו, מחיצה לא כאן, מה, איפה את עומדת? כאילו, את יכולה להבין אותם בו רגע דווקא? כן, אני מבינה כל אדם שהוא מדבר מדם ליבו, כי זה תמיד עניין של ידע. מה שאתה יודע ובתפיסה שלך איפה השורש, ממנה אתה מגיב. אז אני יכולתי להיות ביחד איתן. זאת אומרת, אני הייתי לפני כמה שנים, ויכולתי לעמוד איתן בהפגנות, וממש להרגיש אותן ולהזדהות איתן. אבל אני כן חושבת שכשאתה מתחבר לחסידות, אז יש שם איזושהי נקודה ש... אני דווקא אוהבת את ה... קודם כל זו יהדות, וזו התורה, ואנחנו לא נוגעים בתורה. זו זכות גדולה שיש לנו את התורה. ולפעמים יש דברים שאנחנו לא מבינים. אז אפשר לשאול ולהעמיק, אבל בפשט זה כאילו אתה מסתכל, אתה אומר, מה זה הפרדה ולאן הגענו ולמה צריך את זה? ומצד שני, קודם כל, אם זה מה שהתורה אומרת, אז אני לא מתווכחת איתה, זה אני כבר למדתי. תמיד יש סיבות מאחורי. אני חושבת שצריך לתת זכות לנשים להתפלל כשאין בסביבתן גברים, כי זה מחבר אותן אחרת. ואותו דבר הפוך. זה לא אומר חס וחלילה שמישהו רוצה לשים רגל או הנוכחות של מישהו היא לא טובה, אלא היא מסיתה בעצם מהעיקר, שזו התפילה בינינו לבין הבורא. וכשמבינים את זה, אז אין בכלל ויכוח. מי שרוצה, אתה יודע, יכול להתפלל ביחד, ומי שלא, זה בסדר גמור, גם בהפרדה. זה כמו כיסוי ראש שפעם לא הבנתי, והיום אני אומרת, מי אני? שאני אחליט בעבור אישה, איך היא רוצה להגן על עצמה או לשמור על צניותה. כן, כן, יש פה, יש שם באמת עניין, זה מזכיר לי, כשאמרת פעם, אני זוכר שהייתי נוכח באיזו שיחה עם איזו דמות שאני ככה מאוד, מאוד מעריך, שהיא קשתה על אישה חילונית ואמרה לו, אני לא מבינה למה בבית כנסת שלך, אני לא יכולה לשבת ליד בעלי. אני רוצה לשבת ליד בעלי. זה שאלות שאני שאלתי, הרבה. לא, זה שאלה טובה, ואז הוא שאל אותה רגע, אבל מה את עושה בבית כנסת בעצם? אז היא אומרת, אני באה להתפלל, אז את מתפללת ביחד איתו? זאת אומרת, מה הנקודה, כאילו, הצורך לשבת לידו, מה, אתם מתפללים ביחד, זה אותו חיבור? לא, אני מתפללת עם עצמי, אז אם את מתפללת, אז מה זה משנה, כאילו, ליד מי את יושבת? קודם כל, בתור שאלת יסוד בכלל, מה הנקודה? אז זה באמת עניין שאנשים הרבה פעמים, יש באמת איזשהו סוג של ערבוב, ולא מבינים שבאמת תפילה, אתה בונה לעצמך איזשהו מקום, איזה מרחב, שבו אתה יכול לשבת מול הקדוש ברוך הוא, ואתה מייצר את התענים, ואז משם אפשר להתחיל
להתגלגל לשיחה. עכשיו, הנקודה שאני מבין שהייתה לך איזושהי נקודת תפנית, כי כן, בעולם הזה שנקרא לזה הבלפוריסטים, כאילו, את עוד מצאת את עצמך... בבלפור הייתי מהמובילות. כן, היה לך מגפון כזה? היה לי מגפון, כן. פתחנו ברמת שרון, בעלי, הגרוש שלי, הוא... יש לו בית ספר למתופפים, ולקחנו את כל התלמידים שלו לכיכר רמת שרון, והבאנו את כולם כדי שביום שישי יעשו הרבה רעש בצהריים, כדי להגיד די נמאס, כן? ממה נמאס? למה, למה? תראה, אני אגיד לך מה, בתקופה ההיא זו הייתה התקופה של הקורונה, אני הרגשתי שאין לי סיי, זאת אומרת, לקחו לי את היכולת להגן על הגוף שלי, להחליט על הגוף שלי, על החירות שלי, וזה משהו שממש ערער אותי, והגעתי לבלפור כי הרגשתי שמוכרים אותי, מוכרים את החופש שלי. ועל זה מאוד מאוד נלחמתי. עכשיו, כשיש ידע שכל הסביבה של הידע שלך והאינפורמציה שאתה מקבל היא שחיתות, היא באמת, זה רע, וצריך להוריד, ויש שם משפטים נוראים, ואתה יודע, וזה נראה כאילו, וואו, בית הקלפים כזה, ויש על זה כל הזמן ידע על ידע על ידע, אז מתוך הפעולה הזאת אתה פועל מהמקום הכי עמוק להציל, להציל את העם, להציל את היהדות, להציל את עם ישראל מהרשע. הקורונה חיברה אותך כאילו לא צדדים אצל ביבי לפי התפיסה הזאת, זאת אומרת מה הוא... לא, ביבי מבחינתי... אני אף פעם לא בחרתי ימין. אני תמיד היו לי ויכוחים עם אבא שלי שהימין הוא אולד סקול, והיום יש מי לעשות, אתה יודע, שלום, וזה אנשים אחרים, והיו הרבה מריבות על זה. כשאני יצאתי לבלפור, יצאתי כי הבנתי שיש שם משהו שהוא תחת משפטים, ומשהו שלא... זאת אומרת, כל הזמן היה איזה... הנושא של השחיתות, של התענוגות הזה, שכל הזמן צף, ואני חושבת ש... מה זה אני חושבת? אני יודעת שכשמפמפמים בלי הפסקה משהו, זה הופך להיות איכשהו האמת שלך. נורא מעניין גם שמי שמפגין נגד תענוגות זה אנשים מרמת השרון. זה כאילו... זה תענוגות אחרות. זאת אומרת, פה עבדנו על הכסף שלנו ונעשה את זה, ופה זה כסף ציבורי. עכשיו, זה בדיוק נקודת האמת. שזה נכון, זאת אומרת, כסף ציבורי, הוא כסף שצריך להתייחס אליו בכבוד. ואתה רואה ככה פזרנות כזאת, וזה מעורר אותך. ואצלי זה נגע בעיקר, היציאה לרחוב הייתה כי מה פתאום עכשיו, יש פה מחלה או מגפה, שאף אחד לא יודע מה היא ומה, איך. ויש פה משהו שפוגע לי בחירות שלי, ולשם כך יצאתי. ולאט לאט שם פשוט התמלאתי עוד יותר, כי אני לא בן אדם שרואה יותר מדי חדשות זה, והתמלאתי... ממש כעס ושנאה, ועל המשפחה, ועל הילדים, ועל כזה, אתה יודע, זה נבנה. רגע, ואז, אבל אותי מעניין כאילו מאוד אם דווקא באותה תקופה, אז כן התחלת לקרוא וללמוד יותר, או שהספיק לך מה שפגשת בהפגנות כאילו כדי... מה שפגשתי זה מה שהיה, ויצאתי עם הדבר הזה. אבל אז כשפגשתי את הרבי ואת מירי, זאת אומרת, את מירי פגשתי הרבה לפני, אבל החיבור הזה, תוך כדי, הייתה אומרת לי, את יוצאת להפגנות ובבוקר אנחנו לומדות דבר מלכות, זה לא נתפס לי. אמרתי לה, אני עושה מה שאני מאמינה בו. אני חושבת שכל אחד בעצם עושה את מה שהוא מאמין מדם ליבו. כן. העניין הוא שיש פה הנדסת תודעה מאוד מאוד חזקה. דרך אגב, לכל הכיוונים, זה לא עניין של צדדים, זה עניין של מה, יש אג'נדה, יש איזה, אתה יודע, איזה אינטרס מסוים, לא משנה מהו, ואז יש איזה פימפום כזה, אז כמי שעבדה במשרד פרסום, יודעת איך זה עובד, אז ככל שמפמפמים לך יותר, אתה נמצא שם. אז אני טוענת שדווקא הידע הנכון הוא זה שגרם לי למהפך. זאת אומרת, אני יושבת בבלפור וצועקים, ולא, ובאמת, אף פעם לא אהבתי לנסוע לשם, זה היה ממש שליחות. ואני זוכרת שהיה איזה שלב שהסתכלתי על מה שאני רואה, והסתכלתי על הבן שלי, אמרתי לו, אתה יודע, זה לא דמוקרטיה. אני יוצאת כל מוצש כדי להביא את השפה שלי, אבל יש פה רק משהו שהוא לא קשור כל כך, והפסקנו ללכת. החלטתי שדי, התחלנו עם הרבה תפילות, ואמרתי, זה מה שהשם בחר. רגע, אני חוזר טיפה אחורה, כן. כי לי, זה מזכיר לי שיחה אחרת שהייתה לי פה עם גלי בת חורין, אני מתאר לעצמי שבטח ראית אותה אצלנו כאן, היא גם עברה מהפך, כן. היא גם הייתה ברמת השרון, כן. ועברה את הסיפור ואת השינוי שלה, והיא אמרה לי משהו נורא מעניין, וזה מתחבר למה שאת אומרת, היא אמרה לי,
שבעצם בשנים שלה כשמאל תל אביבי, ליברלי, ברנג'אי כזה, היא לא כל כך הבינה באקטואליה, לא כל כך קרה, כי למה אתה צריך לקרוא אם אתה יודע שאתה צודק? זה יפה. האמת שזה יפה, זה נכון. אני גם נתקלת בזה היום, שזה עניין מאוד חזק שאתה נוגע בו. אז זה משהו שאני חושב ככה, אנחנו כל הזמן מנסים להרים לנקודה של מה אנחנו בעצם עושים פה, כי חלק מבאמת העבודה בערוץ טוב, זה לא עכשיו להיסגר סביב איזה אג'נדה ותפיסת עולם ולהגיד זהו, חוץ מזה אין יותר אמת כאילו בעניין הזה, אלא באמת לעשות ברורים לגעת ולא לפחד כאילו לעשות את השינויים. והיופי בסדרה הזאת כאילו של המתפקחים, זה שקודם כל זה אנשים נקודת אמת שלא פוחדים לבוא ולהגיד רגע, אולי טעיתי, אולי אני צריך רגע לבדוק, להסתכל, לבחון את הדברים מחדש. אז זאת אומרת שהתחלת להתפלל, עשיתם איזשהו שינוי כאילו משפחתי כזה, מה? כן, קודם כל התחלנו יותר, פתחתי שיעור טניה בבית, וטניה זה תמיד מסדר את הראש, כי אתה מבין מאיפה הכעס מגיע, ובמקום כעס, אם אתה יודע להשפיע עליו, אז הוא בעצם הופך להיות משהו בפועל, שהוא פרקטי. אכפתיות. כן, אתה יכול להפוך אותו להרבה דברים, אבל שהם חיוביים. נכון. ואז במקום את הכעס על הלך וצעקות ואתה יודע, ומגפונים, בעצם הפכנו את זה ללמידה עצמית, איפה אני רוצה לשנות את עצמי כדי שהסביבה שלי גם תשתנה. זאת אומרת, הלקיחת אחריות אליי, ללכת לצעוק ברחוב, אתה, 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 זה לא יעזור לך להשתנות. ואני חושבת שהחסידות מאוד מדייקת את זה שדווקא השינויים מתחילים מבפנים. אז אם אני רוצה לשנות, אני קודם צריכה לשנות את עצמי. אז בדקתי את האגו שלי, בדקתי לראות מאיזה ידע אני מושפעת. האם הידע הזה הוא ידע אמיתי? אני פותחת ערוץ 12 בלילה ואני רואה חדשות, אני חושבת שאני יודעת את האמת. אז בהתחלה כן, כי אתה בטוח שכל אחד עושה את מלאכתו ועבודתו. זה אמור להיות נקי, כי אתה בא תמים לעולם ועם איזה, אתה יודע. ואז אתה מגלה שלא, לכל אחד יש אג'נדה, ולכל אחד יש את התפיסה שלו. ואז כל מה שאני יודעת הוא לאו דווקא מה שאני באמת יודעת, והתחלתי לחקור בעצמי. אז גיליתי שקודם כל שום דבר הוא לא נקי מאינטרסים, חוץ מהתורה הקדושה. אז זה קודם כל צד. אז אתה אומר, קודם כל אני צריך להתחבר לאמת. ולמידה מאפשרת לך בעצם לא להתרשם לא מהסטרה אחרה, וגם לא מה... אלא רק לאחוז בטוב ולראות את נקודות האמת בכל דבר. וכשהגענו ועברנו תהליך, וזה מתחיל, אתה יודע, מהנחת תפילין, דבר מלכות, שיעור טניה בבית, ואז לאט לאט הקהילה הופכת להיות משהו הרבה יותר חזק, תחומי העניין משתנים, אז באופן אוטומטי אתה מתחבר לאנשים שיש לך יותר שיח איתם. ואז אם אני ככה עובר, דרך אגב זו הזדמנות גם להמליץ לכם לחפש את ענת ברשתות, האמת היא שבשיחות האלה אני פחות אוהב להראות דוגמאות, אבל אם תיכנסו לעמוד הטיק טוק שלה לפחות, שם אני הייתי קצת לפני השידור וראיתי סרטונים, אתם תבינו הרבה יותר לעומק ככה את השינוי שהיא עשתה ואת המקום האקטיביסטי שהיא לקחה עכשיו כאן בחיים. אז אני מאוד ממליץ לכם ככה לעבור על זה. ואם אני מסתכל על ה... באמת על ה... אז השינוי שעברת הוא ממש הפך אותך כאילו לסוג של פעילה חברתית, רק מקום אחר קצת. כן, וואו. פעם הייתי פעילה חברתית ברמה שהבנתי שאם אני רוצה שמישהו יעלה לשלטון, אז הייתי עושה חוגי בית והייתי מתערבבת יותר ונותנת את הפאוור. והיום הכוח שלי עבר להיות לעמוד על נקודת אמת שלי, מזווית ראייה שהיא נשית טיפה אחרת, שאולי רואה בפרספקטיבה יותר רחבה, וגם כשרואים את כל הצדדים, אז אני יודעת להגיד על כל צד כאילו מה לא בסדר אצלו כביכול, אבל אני גם יכולה לראות על עצמי ודרך עצמי, איפה הנקודות שמכיסות אותי, איפה הנקודות שאני צריכה לפתור אותן, וכשפתחתי את המצלמה, זה התחיל בכלל מזה שאמרו שיש פה מדינה או דמוקרטית או יהודית. ואמרתי, מה זה דמוקרטית או יהודית? אנחנו מדינה דמוקרטית יהודית, כאילו זה הולך ביחד. אבל הבנתי שיש משהו ביהדות שהוא לא עובר נכון, שהמסר שלו הוא איזו התנגחות כזאת. הבנתי שהנושא כפייה, זה היה בהנדסת תודעה מאוד מאוד חזק. יכפו עלינו, יעשו לנו. אני לא יודעת, בתורה אין שם לא כפייה, ואישה היא במעמד הכי גבוה, ואישה שמכירה בערכה. היא מחליטה על כל העולם ושולטת, והחלטתי לקחת את היכולת שלי בעצם להעביר מסר, ולדבר יהדות חסידית טיפה שונה, וככה זה התחיל. זאת אומרת, מה אני יודעת, ואני יודעת ממה שחשבתי שאני יודעת, ומה היא האמת על פי החסידות.
ואז גיליתי שאני מדברת, כאילו כל המחשבות שלי הן היו לא נכונות ברמת הידע. ואז התחיל לי, אחרי השביעי באוקטובר, בעצם שהתחיל פה איזה בלגן, בהתחלה זה היה מאוד אחדות, והיה פה איזה משהו מאוד יפה שממש נהניתי לראות, כי אף אחד מהמנהיגים לא דיבר. אז כשאנחנו, כל אחד תפס את המקום שלו, העם, זה היה מעצים מאוד, ואז הרגשנו שבעצם מתחילים להגיע כל מיני אינטרסים, וראינו איך נהיה בלגן. עכשיו, אני מסתכלת על המציאות, ואני לא רואה חדשות, אבל אני רק רואה את המציאות, ואני לא מאמינה שזה מה שאני רואה, כאילו, זה אבסורד. זה אבסורד שאיש במעמד מנהיגותי גדול עומד וצועק למרי אזרחי. זה אדם שבחרתי בו, זה אדם שכאילו נלחמתי עליו, זה לא משהו שאני מאמינה שאדם שאני מאמינה בו יכול לדבר ככה, זה לא, זה תפס אותי במקומות של שוק. ובגלל שאני כותבת, אז אמרתי, את רוצה לעשות את זה, את לא רוצה לעשות את זה, אבל פתחתי את אגרות הקודש של הרבי, ושאלתי את עצמי, אמרתי, רבי, מה התפקיד שלי היום? להמשיך לתת, יש פה משמעות אחרת, ופשוט פתחתי את המצלמה אחרי, ואמרתי, עכשיו את מדברת על מה שקורה. ודיברתי על מה שקורה, זה התחיל ממהממת. רגע, אז קיבלת את הסימן מהרבי לעשות? קיבלתי תשובה, כן, מקבלים תשובה מאוד מאוד ברורה. ושם זה היה באמת להזיז, במהות של מה שהוא אמר, באמת להזיז את הדברים שאני עושה, שהם חיצוניים, ושאני אתחיל לעשות בפועל ממש. ואמרתי, טוב, צריך לזה אומץ, כי לשים את הפנים שלי, בטוח שיהיו אנשים שאוהבו, אבל בטוח שיהיו אנשים שלא. כי הם מפרשים את זה לא נכון, לא כי אני נגד מישהו חס וחלילה, דווקא הפוך. כשמדברים איתי, מבינים שעם כל אחד יש לי שיח, ואני מכירה כל אחד, ואני מזדהה עם כל אחד. רק בשביל למקם אותנו את השאלה הזאת, באגרות הקודש את עשית לפני הטבח של שמחת תורה או אחרי? לפני. לפני שאלתי אותו לגבי יהדות, כי לא רציתי לשים את הפנים שלי. א', זה לא צנוע, כאילו ברמת ה... בכלל, הרגשתי שזה לא מקום שאני רוצה, ותמיד ברחתי גם עם מצלמות וגם ממש. לא, אחרי, התחלתי כזמרת שחקנית, אז במה הייתה בשבילי, וואו. ואז הבנתי שיש שם מקום שאני פחות מתחברת אליו, וממש זזתי מזה כל החיים, ופתאום כשזה הגיע חזרה, זה הגיע בלי רצון לדבר עליי. זה לא מעניין אותי, לא מי אני, לא מה אני. מעניין אותי מה אני יכולה להגיד כדי לעזור למישהו לראות אולי טיפה אחרת, להתחזק במקום שהוא נמצא בו. אז מה קרה בשביעי באוקטובר? עבר עוד הילוך כאילו? כן, בשביעי לאוקטובר ראינו קודם כל שאין עם מי לדבר. והאין עם מי לדבר הוא היה חד משמעי. אני חושבת שהרוב התעוררו. להבין שאין לנו עם מי לקיים שיח. ואז אתה לא הולך אחורה על קונספציות שנולדת וגדלת עליהן, ואתה אומר, אז אבא שלי צדק, הוא אמר שאני לא מבינה, כי אני אמרתי לו, אבא, זה לא אותם אנשים, זה היה פעם, אתה... והיום אני מבינה שהוא צדק, הוא גדל, הוא ראה ממש דברים שאני לא ראיתי, והתפקחתי, ואז אתה נכנס פנימה, ואתה רואה שרוב הדברים, וזה אני אומרת באמת חד משמעית, רוב הדברים שמגיעים אלינו למוח, הם מהונדסים, זאת אומרת, אין שום דבר ישיר שמגיע אלינו. אז, ובכל צד ובכל מקום. אז זה בשתייה שלנו, באוכל שלנו, הכל, יש כזה, זה קונספציה על הכל. אז אני אומרת, קודם כל, להסתכל על הדברים קצת מלמעלה, להבין שיש פה תוכנית אלוקית, זה ברור, כי אז אתה מקבל את הביטחון, ולשאול איפה אני יכולה לתרום לדבר. והדבר מבחינתי הוא יהדות וארץ ישראל. זאת אומרת, לשם אנחנו, זה המקום. אז יש שאלה שככה אותי תמיד מעניינת באופן אישי, וגם יצא לי פה לשוחח עם הרב ברוד עליה כמה פעמים, כי באמת זה משהו שאני מנסה להבין בחב"ד, כי חב"ד מבחינתי זה סוג של חידה. מצד אחד אני מעריץ אותם, ובאמת אהבת ישראל הזאת, והיכולת לקרב, המסירות נפש בעולם, והשמחת חיים, והחסידות, והחוכמה של התניא, והרבי, שהוא באמת דמות שהיא אין כזו דמות, בטח לא לא זכינו, זאת אומרת, בדמות כל כך גדולה, במאה ה-20, לראות אותה מצולמת ולחוות אותה. ומצד שני, באידיאולוגיה הקשיחה, הם לא תנועה ציונית,
הם לא תנועה שמתחברת למוסדות של המדינה הממלכתית, ויש שם איזו דואליות כאילו שאני תמיד משתגע, מצד אחד כן לוקחים לצבא, כן לוקחים חלק במדינה, נכון. כן במסירות נפש, אבל יש עניין עם שני, הציונות. יש את החרדיות הזאת כאילו, שבכל כן. זאת אני לא קורא לה חס ושלום קליפה, כי... כי אתה לא מי יודע... אני? כ- מי כ- אני? כן. אבל אני לא מרגיש כאילו, זה הנקודה שתמיד אני בסוף מאבד את ההסתכלות. אז זה יפה שאתה אומר את זה, כי הייתה לי שיחה על זה עם מירי שניאורסון, כשעוד הייתי ככה בהתנגדות, אז הגיע יום העצמאות, כן. והיא הזמינה אותי להתראיין אצלה ברדיו. אמרתי, אבל אתם ביום העצמאות לא עושים שמח, אסור זה. אני רוצה יום העצמאות, איפה הציונות? כאילו, איפה ארץ ישראל? כן. ולא הבנתי את המהות אז של מה שהיא אמרה, אבל שני דברים שכן למדתי בנושא הזה. אחד, זה שבאמת יום העצמאות מתקיים בספירת העומר, ולכן הם לא יכולים גם להשתתף בתוך החגיגות הזה. כבר נושא שאפשר כן לפתור אותו ולמצוא דרך. אבל יש משהו בנושא הציונות שאני למדתי אותו, וזה חשוב שידעו, שכשרואים את מדינת היהודים, את הסרט של הרצל, אז מבינים שבגישה של הרצל, הציונות, האג'נדה שלה בכללי, באסנס שלה, היא הייתה אנטי-יהודית, היא רוצה להפוך את כולם בעצם למקשה אחת, שהיא מקשה, אם אני לא טועה, היא נוצרית. Mm-hmm. זאת אומרת, היה שם איזה עניין מאוד מאוד, בתוך האמנה או בסרט הזה רואים את זה מאוד מאוד חזק. אני חושב שזה העניין של חב"ד, okay. שהם לא רוצים, וזה גם הרבי, ששום דבר שקשור, שהוא במקום שהוא לא של יהודים, ישפיע על היהדות, ואם הציונות רוצה להעביר את כולם לאיזו אג'נדה גלובלית, אז שם חב"ד מאוד מאוד שומרים על היהדות עצמה. כן. זה המקום שאני יודעת אותו דרך אגב. אז זה נקודה שאפשר לעשות עליה עוד שיחה, והיא כן. שיחה מעניינת גם, כי לפני זה ציינת הנדסת תודעה. אז גם פה יש הרבה הנדסת תודעה, וצריך ללמוד את הדברים כאילו מפה ומשם, ולנסות באמת להבין איפה הם עומדים, אבל שווה לקרוא את מספד למשיח, למשל, של הרב קוק. מה הוא כותב על הרצל, ושווה גם להכיר שם את התורה שלו, ולדעת שיש את הצדדים האלה ואת הצדדים האלה, ובחרדיות היה גם את הצד הזה שלא זרמו עם הציונות, ולא מעט מאוד אנשים שם מצאו את עצמם בסוף, אנחנו יודעים איך בגלל ההסתכלות הזאת. היו גם, הייתה חזרה בתשובה גם על ההסתכלות הזאת. זאת אומרת, שני הצדדים בסופו של דבר צריכים למצוא את זה. יש על מה לדבר, ויש עוד שיח שצריך לגשר, וגם בתוך חב"ד הרי יש את המשיחיסטים והאנטי-משיחיסטים. נכון. גם שם יש איזשהו שיח. אני חושבת שבין כל האנשים שלא מסכימים אחד עם השני, תמיד יש מחלוקות. לא, אבל מה שאני יודע, וזה בסופו של דבר, כאילו כן, באמת איזו נקודה מאוד מיוחדת בחב"ד, זה שהרבי כן, אחרי מלחמת ששת הימים, עבר איזשהו שינוי, הוא הבין שמשהו כאילו גדול קורה פה מבחינה גאולית, וכל התנועה שלו התחילה, ואתה רואה שהיום כאילו הם מוצאים איזושהי דרך, להתחבר לכל החלקים של החברה הישראלית עם ההשקפה הזאת, וזה דבר מדהים בעיניי. וגם יודעים להשתנות תוך כדי. זאת אומרת, אם הרבי נותן הוראה למשהו בא, שזה זמן לשנות, הם מאוד גמישים, יש שם גמישות מאוד גדולה, אבל בתוך המסגרת של הרבי. עם אהבת ישראל שכולנו יכולים רק לקנות ולהתפלל עליה. ממש, ממש, ממש. טוב, היה לי מרתק ומדהים. תודה רבה. ואפשר להמשיך עוד, אבל... מה לעשות, אנחנו צריכים להמשיך, אז תודה רבה שהייתם איתנו עד כאן. שוב, זה לא מובן מאליו, הרבה 28 דקות אני רואה, כל הכבוד. אז תמשיכו לעקוב אחרינו, להצטרף אלינו בכל הרשתות החברתיות, לחפש אותנו ולשים לנו עוקב ולשים לנו לייק, ולתרום לנו להמשך הפעילות ולהמשיך ולצפות ולהיות פשוט כאן. אז תודה רבה. אנחנו עוצרים רגע לומר לכם תודה. ל-600 אלף צופים בכל חודש, ל-180 אלף מנויים ביוטיוב וברשתות החברתיות, ל-4,000 אנשים שהחליטו שערוץ תקשורת עצמאי לאומי יהודי חשוב מספיק כדי לתמוך בנו כספית בכל חודש, ל-300 חברי מועדון היחידה כוח החלוץ שנמצא איתנו בתקשורת מידית. אני עוקבת אחרי ערוץ טוב כל יום. זה הערוץ היחיד, אבל היחיד שאני מקשיבה לו. אתה מרגיש פתאום יהודי במקום שמגיע לנו שאנחנו נהיה יהודים. אם אני רוצה לדעת מה באמת קורה במדינה, אני צופה בערוץ טוב. אני צופה בערוץ כבר מיום הקמתו. יש שם אנשים חכמים, נבונים, נותנים גם להשתתף, לשאול שאלות. ואנחנו עדיין צריכים אתכם. 14 מיליון יהודים צריכים לדעת שיש אלטרנטיבה, שמותר לחשוב אחרת, שיש התבוננות יהודית, אותנטית, שורשית על האקטואליה בישראל ובעולם. בזכות התמיכה שלכם אנחנו יכולים ליצור עוד תוכן, ובעזרת השם להגיע לרוב המכריע. אצלנו כל שקל שלכם משפיע יותר מכל בקלפי.
היכנסו לקישור שמתחת לנגן, תתמכו בנו ותהיו חלק מהשליחות לשדר טוב.